וצר לי בבוקר הקשה הזה, שבמקום שחבר הכנסת בן גביר יהיה ישוב על כיסא השר לביטחון פנים וינהל את האירוע, אז הוא מציית שהוא בדרכו לאירוע להצטלם ליד האירוע, ואנחנו מבינים שהציוצים שיוצאים הם ציוצים שמעידים על רק דבר אחד, הכיסאולוגיה. אז יכול להיות שזה ייפסק עכשיו? לא, רק שנייה אחת, מה זה יכול להיות? שבוע שעבר... שנייה, אני רגע קוטע אותך, אני רוצה לצרף לנו את אדי פרו רגע, הדוד של טירן, שנייה אחת, אנחנו תכף נמשיך את הדיון הזה, ברדוגו, פשוט הצלחנו להשיג אותו עכשיו, זה הדוד של הנער החטוף מדלית אל קרמל. תישאר איתי יעקב, שלום לך. בוקר טוב. מה, קודם כל אנחנו משתתפים בצערכם? תודה, שלא תדעו אותך. אתה היית שם ותיארת, שמענו, השמענו גם קטע קודם בתוכנית הבוקר של 13, ראית את זה מול העיניים. ספר לנו מה בדיוק קרה. בשעות הערב המוקדמות, בזוות 7:30, 7:08, אני כבר לא זוכר את השעה, בעודנו בבית החולים מנסים לקבל אינפורמציה על מצבו של טירן, זכרון לברכה. מגיעה קבוצה של אנשים חמושים, רעולי פנים, נכנסים לתוך בית החולים בצעקות והמולה ויריות באוויר, נכנסים לתוך בית החולים. אחד התושבים שהוא חבר מכר שעזר לנו גם בתוך העיר ג'נין, קולט, ואנחנו קולטים שהמצב אכן מצב של כבר אירוע פחאי, אני מגדיר את זה ככה, ממש אירוע פחאי, רומז לנו כאילו שאנחנו טיפה ניקח הצידה ונתנתק שלא יחשדו בנו. הם נכנסים פנימה לתוך החדר טראומה, מנתקים את האחיין שלנו ממכשירי הנשמה, מעמיסים אותו ובורחים אותו מבית חולים. לצערי לא היה אפשר אפילו להתנגד מחשש שלא ניפול גם אנחנו חטופים. רגע, שרון, מדובר פה ברצח. כן, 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 זה... כן, כן, כן. זה לא חטיפה. חברים, זה לא חטיפה תקופה, הם עקבו את הילד. כן. הילד היה עדיין חי ונושם. נכנסו, הרימו אותו, נתקו אותו. הם רצחו את הילד. זרקו אותו לתוך טנדר ונקעו משם. היו שם בסביבות בין 30 פלוס מינוס של אנשים חמושים, רעולי פנים, יריות באוויר, ממש... כמו סרט הוליוודי. איך אתם הגעתם לש... הם חזקו ילד מחובר למכונות הנשמה? כן, כן, כן. כן, זה מה שאתה אומר. את הילד הזה, ילד בכיתה י' י' כן, י' ב'. תגיד, איך אתם הצלחתם להגיע לשם? אנחנו נכנסנו לבית חולים רגיל. היינו בבית חולים משעות הבוקר, והמנגנון הפלסטיני, ה-DCO, הפלסטיני עזר, תמך, הגיש לנו כל העזרה האפשרית והאנושית, והיום הוא בתיאום מלא עם צהל ועם מתאם הפעולות בשטחים, אלוף רסן עליין, והוא הלחץ לנו ופשוט לא יכולנו להעביר את הילד לבית חולים ישראלי כי מצבו הרפואי לא אפשר העברה בהתייעצות עם הרופאים שלנו פה בארץ. מתי הייתה התאונה? תגיד, כמה זמן... אתם הגעתם לשם בגלל ששמעתם על התאונה ובאתם להיות עם הילד הפצוע, נכון? נכון. אנחנו המשפחה שלו, אי אפשר לך לעזוב ילד פצוע במקום אחר. לא, היו כל מיני תהיות. אני רק שואל בכדי להעביר לציבור. שמעתם על התאונה, בן המשפחה שלכם מאושפז בבית חולים, הגעתם כמו כל בני משפחה להיות לצידו, ואז פשוט רצחו אותו המתואבים האלה. המתואבים האלה בפעולה שהם עצו אותו, בפעולה שהם חטפו אותו ולקום מכשירים, פשוט רצחו את הילד. הם היו שניים, נכון? במכונית. במכונית היו שניים, אחד היה פצוע ראש והעביר אותו לבית חולים רמב״ם על ידי מסוק צהלי, והשני לא יכולנו לעזור אותו, שזה האחיין שלי, הכנסנו אותו לבית חולים בתוך העיר ג'נין. בעצם מתי הם נכנסו לשם? דרך ג'למה, נכון? מי? השניים, הדוד שלך, בין הדוד... כנראה שכן, דרך מחסום הג'למה, כן. מה הם הלכו לעשות שם, אתה יודע? כנראה, אני, מה שאני הבנתי, אחד החברים שלו הלך להתקין איזה מערכת רדיו לרכב שלו. התלהבות של ילד של נער. וככה הם הצליחו לעבור את המחסום שם? אל תוך ג'נין? כן, המחסום פתוח, מי שרוצה להיכנס, נכנס. כל אזרח ישראלי שרוצה להיכנס אותי, מה יכול להיכנס? לתוך ג'נין, ככה בלי בקרה, בלי... כן, כן, נכנסים. ביציאה יש בקרה, יש
לוודאות שאכן תושבי ישראל חוזרים לארץ ולא... וכשלכם נודע על התאונה, הייתם צריכים לתאם את הכניסה שלכם, או שמיד נסעתם לבית החולים בג'ניאל? לא, מיד נסענו, נכנסנו רגיל, הגעתי לבית חולים בצורה ישירה, רק דיברתי עם צה"ל, מה אני יכול לעשות, איך אני יכול לסייע, איך... היה עוד פתוח שם, ואכן הצבא נתן את העזרה שלו, והיינו בקשר ישיר עם צה"ל. ואז אתם נמצאים לידו, והוא נושם, אתה אומר, והוא חי, ופתאום קורה את הסצנה הזאת. הוא נושם, המערכות עובדות, דופק, חמצן בדם, מצבו היה יציב קשה, אך יציב, ובשעות הערב, כמו שסיפרתי מקודם, מגיעים רעולי פנים מהג'יהאד האסלאמי, חוטפים את הילד, מנתקים אותו, ובעצם חורצים את גורלו. ואתם באותו רגע, אתם עומדים שם ורואים את זה ולא יכולים לעשות כלום, שאתם מוקפים ב-30 חמושים. לא, לא יכולנו אפילו... אתה חסר אונים, ואם אתה מציית, אתה נופל גם כבן ערובה. הם לא קלטו שאתם ישראלים, הם לא ניסו לבדוק אם יש שם... לא, הם נכנסו בצערה, אמרתי לך, היה לנו סיוע מתוך העיר ג'ניר, אנשים שפעם עבדו בדליית הכרמל, ובאו וקיבלו אותנו והגישו עזרה מאוד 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 ראויה לציון. והם עזרו וחילצו אותנו משם והבריחו אותנו משם. ואז אתם פשוט יוצאים החוצה. עד שיצאנו משם. כשאתם מבינים שאין מה לעשות. וצהל, כן. כן. שסיפור פשוט נורא. פשוט מול העיניים, זה פשוט בלתי, בלתי נתפס. זה סיפור מזעזע, זה טראומה להורים לכל אחים. והם נכנסים תוך כדי ירי, ואבא רואה הכל, זה מול העיניים של אבא. אבא רואה הכל, הראשון שרואה את זה זה אבא ואח. אבא לידך? אבא לא לידי. זה בלתי נסבלתי, לא יאומן, לא יאומן. אתה עכשיו בדלית אל כרמל, אתה בדלית אל כרמל, כן. יש לכם קשר עם ג'נין? אתם מנסים איכשהו לעשות משהו או שזה חסר סיכוי? אני בקשר רצוף עם מתאים הפעולות בשטחים, אלוף רסן אליין וכל הצוות הנפלא שלו שעוזרים ולא חוסכים בשום אמצעי בכדי להחזיר לנו את הגופה. אני מקווה מאוד, כולנו תפילה שאכן הבן שלנו יחזור לעשות לו טקס גבורה ראוי בעיר מולדתו. כן, אנחנו משתתפים לצערכם מעומק הלב. תודה, שלא תדעו אותך. וואו, ברדוגו. זה פשוט תיאור מצמרר, זה פשוט לא יאומן. כל הזמן דיברו על חטיפת גופה, ככה הבנתי. ועכשיו פה מדובר על רצח בדם קר, בצורה הכי ברוטלית ש... אפילו אתה יודע, זה בלתי נסבל, זה ילד ישראלי, ילד ישראלי שהלך לעשות, אתה יודע, לעשות פעולה ובסוף נרצח כך. איך אומרים? נשימה עמוקה. כן. עמוקה, עמוקה מאוד. כן, לגמרי. תשמע, אני אגיד לך מה, אני כן הייתי עושה את המעבר אחד. קשה לי הבוקר, קשה לי מאוד, אני שומע פה. אגב, כרגע חמאס מגיב לפיגוע משולב בירושלים, הזהרנו שלא נשתוק, הם אומרים, יש... כל הפצועים פונו לבתי החולים, אנחנו מדברים על שני פצועים אנוש, ועוד שניים קשה, שתי זירות. במקום שתהיה כרגע ממשלה, לא של בני גנץ, ולא של יאיר לפיד, ולא של עומר ברלב, במקום שתהיה ממשלה של 2.5 מיליון האנשים שרצו ויצאו להצביע, אז עוסקים בכיסאולוגיה, עוסקים בעוד נתח לפה ועוד נדלן לשם, ועוד נדלן כזה שישרת את ההוא, ואת הנדלן הזה שישרת את הם, ואני צריך להוציא נתח מפה, ואני חייב להביא משם. תראה, הציבור הזה של מצביעי הימין, הליכוד, מצביעי הימין, הציונות הדתית, לא ראויים, המנהיגים שלהם לא ראויים למצביעים האלה, ואני אומר את זה בצורה ברורה. בוא נגיד אם הם לא יסגרו את זה בהקדם. אני לא אנתק את אירועי הבוקר הקשים האלה, אני לא יכול לנתק אותם מהכיסאולוגיה ומהבניטיזציה שנעשית פה בימים האחרונים, אי אפשר לנתק את זה. רוצים למקסם, ואמרתי לך וסיפרתי לך אתמול, ואני אמשיך לספר שהאסטרטגיה הזו היא הייתה אסטרטגיה של למשוך, כדי להוציא עוד קצת, כדי לסחוט עוד מה. בוא נקווה שזה ייגמר הבוקר בעקבות האירועים. אתה יכול לקוות, שרון, אני חי... תשמע, אם הם יעברו על הטוויטר, אם הם יעברו על הטוויטר ועל הפייסבוק, הם יבינו שדי, זהו, אנשים רוצים ממשלה מתפקדת, זה המצב. שרון, אני חי איתך כבר כמעט 10 ימים, שבועיים, באיזשהו
סוג של ויכוח ועם עוד רבים אחרים. כרגיל, הם עשו כמו עם בנט, הם פיצלו את העולם הזה של המחנה בין הימין הזה לימין הזה, הם ימין של ימין. כן, אני אומר שאי הרכבת הממשלה כולה על ראשו של בצלאל סמוטריץ' עם הדרישות האישיות שלו, עם הפרסונליזציה שהוא עושה... אבל איתו נגמר המשבר, לא? אתה כנראה לא יודע שבלילה פיצצו את המסע ומתן. כן, אבל כמה זה רציני? כמה אתה מייחס לזה רצינות? זה עוד איזה ניסיון של רגע האחרון אולי כדי לעשות את זה, צ'ירקס, ובטלפון אחד אפשר... לא? בסדר. המכבסה שאתה מכניס את הבגדים האלה לא תנקה את זה, לא. התשובה היא למה שאמרת, לא. זה לא עניין פעות, זה עניין גדול, זה עניין של כל רגע עוד סחיטה אחת ועוד בניטיזציה אחת ועוד סחיטה אחת ועוד דז'ה-וו שמביא לנו מהעולם ההוא. וכשאתה מדבר, כולל בכל התרגילים הכי ידועים שלנו, כשאתה אומר לי שיכנסו לטוויטר, בוא, סיפרתי לך אתמול על המעשים שהם עושים בטוויטר, בתוך המערכת הזו, והאירוע שכרגע אנחנו נמצאים בתוכו, הוא בדיוק מלמד את כל העניין. תראה, לבצלאל סמוטריץ' יש תאוות כוח בלתי נשלטת. הרצון שלו להוסיף עוד תפקיד, ואני רוצה את המנהל מקרקעי ישראל מאגודת ישראל, ואני רוצה את הוועדה הזו משם, ואני רוצה מתוך המשרד הזה את החלק הזה. מי שמקשיב, ואני אומר לך, אבל יעקב, מצד שני יגידו לך שככה מנהלים מסע ומתן קואליציוני, קשוח. לא, ככה לא מנהלים מסע ומתן. מנהלים מסע ומתן אידיאולוגי. מנהלים, כשאתה הולך למערכת בחירות, אתה הולך על צד אידיאולוגי, ואתה בא להגשים אותם. תראה, במערכת הבחירות, איתמר בן גביר דיבר על המשילות. אמר בצלאל סמוטריץ', איך אני אמצא לעצמי סדר יום? לקח את הנושא המשפטי, עשה מסיבת עיתונאים, ויצר את הנושא המשפטי, ובאמת האמינו לו. אממה, הגיעו לשולחן המסע ומתן, שום מילה על הצד המשפטי, נהפוך הוא על הצד הביטחוני. רק רגע, אחרי הצד הביטחוני, פתאום זה מסע חשן כדי לקבל את האוצר. אחרי האוצר צריך לקחת לעוד זה, אפשר לטעון מצד שני שדיברו איתם מההתחלה על זה שהאוצר של דרי, ועכשיו שינסו להוציא את זה משם, וגם שם הייתה טקטיקה או אסטרטגיה בצד שכנגד. אתה יודע... אני שמח את ההישג המיסטי הזה של 2.5 מיליון התושבים, הם פורטים את זה, הם לא ראויים למערכת הזו שהצביעה בעבורה. אני לא הייתי אומר בבוקר כזה שהם לא ראויים, אני הייתי אומר שיוכיחו רצינות ויסגרו את זה תוך שעות. תראה, זאת דעתך, הפרסונליזציה שהם עושים, המשחק כוחות שעושה מנכ״ל הציונות הדתית יחד עם אבי לרנר, ולא נוריד אותם מהעניין הזה. אתה מדבר על הטוויטרים, אתה מדבר על מארג הכוחות שמנסה לייצר אך ורק עוד פיסת נדלן לזרוע הזו. בסוף זה ייבדק, בסוף הכל ייחשף. זה מצייר אותי מאוד שאנחנו בסיטואציה הזאת. מאוד, מאוד מצייר אותי. תראה, אתה מעלה אותי לשידור, אז אני אומר את הדברים. בסדר, אתה אומר אותם כל בוקר, לא אמרתי שלא תגיד, אני מצייר אותי לשמוע את זה. מצייר אותי לשמוע שזה המצב ושזה השיח אצלנו כבר כמה ימים. וזה הנושא המרכזי. ושהפוליטיקאים גוררים את המצב הזה שזה יהיה השיח. לא, זה לא הפוליטיקאים, לא הפוליטיקאים, זה סוג מסוים של הפוליטיקאים, זה סוג מסוים של פוליטיקאים, ולא בכדי קראתי להם בנטיזים, והם יכולים להמשיך להיאבק ולפחד ולהפחיד וליצור את המערכת. תגיד למה, בליכוד זה הולך להיות טיול אחרי שיגמרו את הכל ותהיה חלוקת תיקים בליכוד? אני לא אכפת לי מה קורה בליכוד או לא בליכוד, אני אכפת לי... לא, אבל אני שואל אותך כפרשן, כמה בתוך הליכוד כל התהליך יכול להקים את זה? כי נניח שנגמר הכל עם סמוטריץ' ובן גביר וכל החבר'ה וש"ס ויהדות, אז עכשיו יש לך גם חלוקת התיקים בליכוד. ואתה שומע את ישראל כץ, אני תפקיד בכיר לא אכנס, ואם לא יהיה לי תפקיד בכיר... לא, אני אומר, כן, אני שואל ורוצה תשובה, כן. אז הנה, אז אני אגיד לך, לפי ההבנה הפוליטית שלי, בליכוד זה ייקח לילה לבן אחד, ובבוקר יקומו, וכל אחד יקבל את הליטרת בשר שלו, והם ייכנסו לעבודה, ומי שלא רוצה להיכנס לעבודה, יישב בחוץ, ואני את כל האמירות האלה שם בצד. אני לא דובר של הליכוד, אבל אני יכול להגיד לך... לא אמרתי שאתה דובר של הליכוד, אני שואלת לך מה יהיה עם משבר ביטן. אני לא רוצה להרחיב, עזוב, ביטן זה לא... עזוב, ביטן זה לא הסיפור. ביטן זה לא הסיפור. למה? כי ביטן זה אחד, שיש... ביטן הוא אחד הראויים בליכוד, אבל יש מעליו משקולת גדולה מאוד, בעננה שחורה מאוד,
וכולם יודעים את הסיפור הזה, ולכן אני שם את ביטן בצד, הוא לא דוגמה לשום כלום ושום דבר בעניינים האלה, והביקורת שלו, אני רוצה להגיד לך שבהבנה פוליטית, אני לא רוצה, למה לא רוצה להרחיב עכשיו במשפט הזה? אם מסתיים המסע ומתן, כפי שהוא מצטייר עכשיו, הליכוד יצא המפלגה הכי חזקה, אבל למה אני לא אומר את זה עכשיו? כדי לא להגדיל את הרעב של השותפות האלה, כיוון שאם אתה אומר משהו, מיד אתה נותן להם פתח אחר. כשיגמר המסע ומתן עם הקניבליזציה שסמוטריץ' וחבריו עושים במשחק הזה, אנחנו נתראיין ונראיין אחד את השני ונדבר, אני אסביר לך באיזה הישגים מדובר בעניין הזה. נו, אז אם יש הישגים, אז... ולמה הליכודניקים לא יהיה להם... אז פייר אינף, אז תשמע מה אתה אומר, אחרי כל מה שהם קיבלו וביקשו... לא יהיה להם פתחון פה, אתה דיברת על הליכודניקים שיהיה להם פתחון פה, אני לא חושב שלליכודניקים יהיה פתחון פה, אני חושב שכן, כרגע, צריך שהעסק הזה של הממשלה יסתיים מהר, שהאסטרטגיה שבצלאל סמוטריץ' נוקט בה עם אנשיו, כדי למשוך את זה לסוף ה-28 יום, כדי להיות בדיוק כמו הילד שקד ב-2015 ולצחות עוד תפקיד, ולמשוך את זה ל-14 יום כדי לקבל עוד פוזיציה כמו נפתלי בנט ב-2019. טוב. אני את כל הדברים האלה צריך לשים, ואם לא ישימו אותם על השולחן, אז זה לא יקרה. אתמול אוקיי, בלילה, אנחנו ננסה להשיג את תגובת הציונות הדתית, אגב, כולל את סמוטריץ'. מה שקרה במסע ומתן אתמול בלילה. במשפט יעקב, אני צריך לצאת לפרסומות. מה שקרה אתמול בלילה? אתמול בלילה במסע ומתן. בין בצלאל סמוטריץ' לבין הליכוד, אין לו שום מילה אחרת חוץ מאשר קניבליזציה מהרמה הבנטיסטית הנמוכה ביותר. ברדוגו, יום טוב, שבשורות.